נתקרנו בנסיבות חברתיות, באופן מקרי לחלוטין. וזה? הוא היה בן אדם הכי מתוק בעולם. מצחיק אותך? הוא טען שבעיקר אני מצחיקה אותו. התחלתי לכתוב. ג'ייקה, פולי וגברי, בטקסטים שכתב להם יוסי בנאי. הרי מקומו של הנער הוא בבית הספר. איפה? בבית הספר. בית הספר עם כל הילדים החולים, החברים, אלה שנראים כמו ילקוטים. והתחלתי לזמר. שם מרקו, יוסי בנאי, ואין אהבות שמחות. והתחלתי לעשות כל מיני דברים, בזכות זה שחיפשתי כשהייתי לבד, כי זה גם היה עניין של פרנסה. אני חושבת שבפעם הראשונה עושים סרט, שבאמת יוסי מגיש את הסרט כאילו שהוא מספר על חייו. יצרו מין פסיפס שגם מי שלא מכיר את יוסי, זאת הזדמנות בשבילו להכיר אותו. זה נורא מרגש. יום אחד אביבה לקחה אותי להצגה באוטו, כי הייתה צריכה את המכונית, ואני לא השתגעתי על ההצגה. והיא אמרה לי פתאום, אני באה להצגה עוד הפעם. אמרתי, תגיד, את השתגעת? להצגה? מה פתאום את באה? אז היא אמרה לי, אני הבטחתי לך שאני אהיה איתך בטוב וברע. הוא היה יושב בבית קפה, ובעצם סתם התבטל. בן אדם באמצע היום יושב בבית קפה, זה כאילו, מה העבודה שלך? והוא היה פשוט מתבונן באנשים, מתבונן ברחוב, ובעיקר מקשיב. וזה ריתק אותו. בבית קרה שהתבדחנו, ופתאום זה מצא מקום באיזה מערכון. כי בעצם החומרים הם בסופו של דבר לקוחים מהחיים. הקול שלו היה כמו סוג של רנטגן, שהוא משקף הכל. זה משקף הלך רוח, זה משקף נימה, זה משקף עצב, זה משקף זה. בקיצור, כל זה משהו מאוד מאוד שנוגע לנימים הכי הכי פנימיים, וזה היה לי מאוד מאוד קשה. אבל במשך הזמן למדתי להקשיב ואפילו בסוף ליהנות. נשים, נשים, הן רשומות אצלי בספר הכתובות. נשים, נשים, הן ארוחות אצלי לפי האלף בית. נשים, נשים, לכל אחת מהן יש מה שהוא לתת. נשים, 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 נשים. אני פשוט עושה הצגה משיר. זה מה שאני אומרת. אני יוצא שוב פעם מנקודת ראות של שחקן.